יש מעשה על עיר שנקראת קומפנה. אם שמעתם, היה שם פעם צדיק אחד גדול, שהוא היה מהחסידים שבחסידים. ויום אחד באו לו בשאלה, מה זה שאלה? שאלה שהוא לא ידע, הוא לא ידע איך להתפוצץ עליהם מרוב התשובה שהייתה לו לתת להם. ומה היה השאלה? הם הזמינו חזן, לחזן להם. והחזן היה בלי יראת שמיים. והרי ידוע, שולחן ערוך, סימן נון גימל, אומר מרן הבית יוסף, חייב להיות חזן שליח ציבור עם יראת שמיים. למה? כל התפילות של כולם על הכתפיים שלו. יום אחד, יום אחד, יום אחד, ערב שבת, הוא מנגן, שר להם, מסלסל, וכולם, ואנשים בקהל, ואז הוא גם התגדל, התגדל, שמר רבו, עומר אדם. השתבח, לא, לאהבתי, לאהבתי, חש שלום, חש שלום, חש שלום. שם יחזיר אותו בתשובה, אמן. לאהבתי, כן? וואלה, שעתיים ערבית של שבת, אנשים חזרו הביתה. באו הביתה, מזמור לדוד. עכשיו יש לו קול של בת יענה. ושאתה אומרת לו, מה קרה? השתבח שמך לעד. שבת בבוקר הולכים להעיר את החזן. באים אליו הביתה. הוא רואה טלוויזיה. הוא השתבח שמו לעד, הכין לעצמו מנה דגים, שרימס מטוגן, מתחיל עם הדג, עובר לבשר, חזיר ורוטב טריאקי, עם קצת שמן חרטיקקי, מבסוט, נכנסים ואומרים לו, רבנו, רבנו שבת, אומר להם, אני יודע, רבה זה, ראו ככה, אמרו לו אתה, אמרו לו, מה זה, מה אתה, מה? למה הבאתם אותי? אמרו, כי יש לך קול יפה. מה אתם רוצים? מה הקשר לקול יפה ליראת שמיים? יראת שמיים אין לי. אני אוהב את הזמירות, אני אוהב את הנעימות. בדקתם את יראת, שאלתם אותי מה יראת שמיים שלי? לא שאלתם אותי. אז מה אתם כועסים עליי? אמרתי לכם שאני שומר שבת? שאלתם אותי, אתם פנו לשבת הקרובה? אמרתי לכם, כן. אתה תבוא עם כל מקול, עם הקול שלך, בן פרוד יוסף, אמרתי לכם, באהבה, אני גם אני אעשה את עוד כמה סלסולים. טוב. באו לרב של העיר. באו לרב של העיר, אומרת התורה, באו לרב של העיר, מי זה היה? רבי יוסף מפוזנה. אמרו לו, רבנו, זה עוד שעה יגיע לתפילה, תשמע מה הוא זה, מה הוא אוכל, מה הוא רואה, מה רבנו? אמר להם, אתם אמרתם כבר על מה שהוא עושה בה, יש בה בית כנסת? בטח שאמרנו, ומה אמרו? חצי אמרו, אוהבים אותו, לא אכפת לנו. העיקר יש קול יפה. העיקר הקדיש שלו 4 דקות עם סלסולים של עופר לוי. תן לנו! ומה אמרו החצי? חצי השני אמרו, אוי ואבוי אם תכניס אותו. מה עושים רבנו? קם. אמר להם, תתביישו לכם שאתם שואלים. מה רבנו, מה קרה? אמר להם, עדיף שתעמידו צלם בהיכל, שימו את הפסל של יושקה על הברזל, ואל תעשו מחלוקת, שמעתם? יסיים את שלו בשבת, אל תביאו אותו יותר. אבל לריב בבית כנסת, מי יהיה חזן, מי לא חזן אחרי שהבאתו, לפגוע במישהו, שלא תעשו את זה. למה? גדולה מחלוקת מעבודה זרה. עם ישראל יורד לו מן מהשמיים, מן! מה עשו עם המן, רבי יצחק? הקריבו מן לעגל. לקחו את עגל הזהב, לקחו את המן שהשם מוריד, הקריבו את המן לעבודה זרה. השם מביא לך סטייקים, מה אתה הולך? אתה הולך לאיזה כומר, לאיזה עבודה זרה, ואתה אומר לו, קח את הסטייקים שהשם נתן לי. ירד להם מן מן השמיים?
הקריבו מן לעבודה זרה, ירד להם מן? בטח שכן. 40 שנה השם מוריד אוכל מהשמיים, והולכים מהאוכל הזה, כופרים בהשם, עובדים עבודה זרה. ואז מגיעה תקופה של משה רבנו וקורח. קורח עושה מחלוקת על משה. ירד מן מן השמיים? עכשיו תענית לו. לא? אומר החתם סופר, מפה אתה לומד שמחלוקת גדולה מעבודה זרה. מחלוקת גומרת פרנסה, מחלוקת גומרת בריאות, מחלוקת גומרת כל חלקה טובה, יותר מעבודה זרה. שבית כנסת שיש בו עבודה זרה, בית כנסת שיש בו כומר, בית כנסת שיש בו בישוף, כנסייה של גויים שאוהבים, מחבקים, מכבדים אחד את השני, טובה מבית כנסת של יהודים שרבים אחד עם השני. ומצאתי שם שלום, ושם ביתי הוא. איפה שיש שלום אני נמצא? תעשו מחלוקת? אולי יהיה בית כנסת, אולי יהיה עליות, אולי יהיה חזן, אולי יהיה חזנית. אני לא יהיה שם. תוציאו אותי. אתם דורכים אחד על השני? לא רוצה להיות שם. אתה עולה. בזמן שאתה עולה, אתה עולה, ואתה לא נזר, אתה דורך על מישהו בזמן שאתה עולה? לא רוצה להיות שם. עדיף לי את עבודה זרה מאותכם. לכן אומר השבט מוסר, אומר 40 שנה ירד המן, 40 שנה ירד המן, ועבדו עם המן הזה עבודה זרה. אבל בזמן קורח לא ירד מן, כי מחלוקת יותר גרועה מעבודה זרה, מלהמיץ אליהם בהיכל.